בוקר טוב. יש לנו ברית ייחודית ולדעתי גם היסטורית עם ארצות הברית, גם מדינה מול מדינה וגם היחסים האישיים שלי עם הנשיא טראמפ. הברית הזאת אינה אומרת שאיננו מחפשים בריתות נוספות. להפך, אנחנו מטפחים אותם כל הזמן. והשבוע ניתן ביטוי ליחסים מיוחדים שנרקמו במהלך השנים האחרונות בין ישראל לבין המעצמה העולמית הודו, וביני לבין העומד בראשה, ראש הממשלה נרנדרה מודי. אנחנו ידידים אישיים, מדברים תכופות בטלפון, מבקרים זה את זה. אני ביקרתי בהודו, מודי ביקר כאן, השתכשכנו בימי הים התיכון, והרבה מים עברו מאז גם בים התיכון וגם בגנגס וגם בירדן פחות. בכל מקרה, אבל דבר אחד קרה, זה שמרקם היחסים הלך והתהדק, והוא יבוא הנה כדי שנוכל להדק אותו עוד יותר בסדרה של החלטות שקשורות להידוק בשיתוף פעולה בין הממשלות, בין המדינות, שיתוף פעולה כלכלי, שיתוף פעולה מדיני ושיתוף פעולה ביטחוני. אני רוצה להגיד משהו על המדיני. בחזון שאני רואה בנגד עיניי, אנחנו נייצר מערכת שלמה, בעצם מין משושה של בריתות סביב ובתוך הים התיכון, בתוך המזרח התיכון. זה כולל את הודו, זה כולל מדינות ערביות, זה כולל גם את מדינות אפריקניות וגם מדינות בים התיכון, יוון, קפריסין וגם מדינות באסיה שלא אפרט כרגע. אני אציג את זה בצורה מסודרת. הכוונה כאן הוא ליצור ציר של מדינות שרואות את המציאות ואת האתגרים ואת היעדים בעין אחת מול הצירים הרדיקליים, גם הציר הרדיקלי השיעי שאנחנו מקים בו, הקינו בו חזק מאוד, וגם מול הציר המתהווה, הציר הסוני הרדיקלי. המדינות האלה כולן שותפות לתפיסה אחרת. והשיתוף פעולה בינינו יכול להניב פירות גדולים מאוד, וגם כמובן להבטיח את חוסננו ועתידנו. לכן ביום רביעי יגיע הנה ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי, הוא יישא נאום בכנסת, אני בטוח שכולכם תהיו שם, ואנחנו גם נקיים אירוע חדשנות בירושלים, נבקר יחד ביד ושם. אני מציין גם דבר נוסף, שיתוף פעולה מיוחד, אנחנו נקדם שיתופי פעולה בתחומי ההייטק, ב-AI ובקוונטום. אני אומר AI ובקוונטום משום שזה לא העתיד, זה ההווה. ואנחנו רוצים כמובן להיות בין המדינות המובילות בעולם בתחום הזה. לפני שבוע אנחנו מקבלים החלטה לקדם במקביל את שדה התעופה האלטרנטיבי ציקלג. עוד לא יבשה הדיו מההחלטה הזאת, והשרה רגב לבקשתי מכנסת פגישה אחרי שסיימנו את טקס מרגש בקורס הקצינים, והגענו לציקלג יחד עם אלמוג כהן, קודח החורים, חור טוב, קודח טוב. באנו לשם, וקודם כל זה פשוט מראה שמרגש בצורה בלתי רגילה, שטחי הנגב הצפוני. ואתה רואה שם פשוט מוכן לתכנון ולביצוע. ואכן מה שהתברר שאפשר בתהליכים של קיצוץ בירוקרטיה, פשוט להביא תכנון מירי תוך כמה זמן? תוך חצי שנה עשינו תכנון ויוצאים ישר למכרז. אנחנו הולכים לעשות היסטוריה, אנחנו הולכים להקים שדה נוסף, ואנחנו במקביל גם מפתחים את רמת דוד, רק שמסתבר שבציקלג יותר מהר לעשות, זה הרבה יותר קל. ואנחנו נצטרך לעבור גם לרמת דוד, גם לשם נלך, ואנחנו נקצץ גם שם את התהליכים. אנחנו רוצים את שני השדות האלה, אנחנו נצטרך שדה שלישי, אני רוצה שהוא יהיה בים, אבל כרגע אנחנו מפתחים את שני השדות האלה, וזה דוגמה ומופת לקיצוץ הבירוקרטיה, קיצוץ התהליכים, שאני יודע שכל אחד מכם, וכל אחת מכם יכולה לו, ואני מודה לכם על התרומה הזאת. היום אנחנו מביאים החלטה חשובה נוספת, תכנון של יישוב חדש בנגב, עוד יישוב, סמוך לקריית גת, שיהיה מיועד לאוכלוסייה החרדית, האוכלוסייה החרדית גדלה, גם היא זקוקה לדיור, אבל זה חלק מהמשך הפיתוח, תנופת הפיתוח האדירה של הנגב, שהיא רק התחילה. יש לנו עוד הרבה מה לעשות שם, ונעשה את זה יחד.